אלא איזה חיות אני יודע לעשות? כלב אני יודע. זה לא רע. אחד? אני אעשה חתול עייף. יש כלב עצבני ש... נכון? ופרה, איך עושה פרה? אבל היא לא עושה מו. היא לא עושה מו. יש ריזה שעושה. הם מוציאו את הלשון, הם מוציאו את הלשון, תשימו לב. הם כאילו מתלוננות. מה קרה? הקטע של הפרות זה כאילו היא מבינה משהו. כלב נדרס. איך עושה אלפקה? זה חתול מיוחד. וואו. לא יודעת איך הוא עושה את זה. לא יודעת איך הוא עושה את זה. הברווז החושב. כן, הקטנים, הקטנים, יש גם את ה... ויש פיל, אני אעשה פיל ירוק.